לילה טוב לכם. היום הזה 4 מאסרי עולם נגזרו היום על שלושת המחבלים שביצעו את הפיגוע במתחם שרונה לפני שנה וחצי, פיגוע בו נרצחו 4 ישראלים. בין הנרצחים אילנה נאווה, זכרה לברכה, בת 40, היא מתה מהתקף לב במהלך ההימלטות מזירת הירי. במהלך הקראת גזר הדין היום של רוצחי אשתו, השליך אלון נאווה חפץ לעבר המחבלים והורחק מהאולם, והוא איתנו עכשיו. אלון, שלום לך. שלום אמיר. אלון, 4 מאסרי עולם לכל אחד מהמחבלים, עוד 60 שנות מאסר, משהו מכל זה בבחינת עשיית צדק מבחינתך? אין פה שום עשיית צדק. עשיית צדק זה רק אם יהיה להם עונש מוות וגירוש המשפחות. לא משנה כמה שנים הם יקבלו. אפילו אם הם מקבלים איזה 8 או 10 מאסרי עולם, כן. רק עונש מוות זה עשיית צדק. היו רגעים מאוד מתוחים שם היום באולם. שתף אותנו במה שאתה יכול, אלון. ידענו שזה גזר דין היום. מה שקרה בתוך האולם לפני המשפט, כרגע אני לא יכול להתייחס. כן. היה שם סערת רגשות, ואני מנוע גם... אסרו עליי לדבר בעניין הזה. אלון, הגעת לאולם עם בנותיך, הם בעצם בפעם הראשונה ראו את חיות האדם האלה שרצחו את אמא שלהם. הבנות רצו לבוא. יש לי 4 בנות. 2 מהבנות כן רצו לבוא. לא מנעתי. היה חשוב להם לראות את המחבלים, לראות את מי שרצח את אמא שלהם. הם טעונות, הם ממש טעונות, כן. הם עדיין טעונות, גם לפני המשפט וגם אחרי המשפט. אבל אני לא מצטער שהם באו. וכשדיברתם ככה בבית על הרצון שלהם לבוא לאולם בית המשפט, מה אמרת להם, מה הם אמרו, איך הם הסבירו את הבקשה הזאת? הודעתי, אמרתי להם שיש משפט לאמא, זה היה אתמול. יש משפט למחבלים, כן. שרצחו את אמא. אתם לא חייבות לבוא. מי שתרצה לבוא ותרגיש נוח לבוא, שתבוא. 2 מהבנות כן באו. אלון, שוחחנו כאן ביום הכרעת הדין, זה היה לפני קצת יותר מחודש, ואמרת לנו שהמאבק הכי חשוב למשפחות שיקיריהן יצחרו בפיגועים, זה בעצם המאבק על החלת עונש מוות למחבלים. מה קרה מאז השיחה שלנו? אני לא חושב שדבר השתנה, אני רק שמעתי את השר ליברמן שכן הבטיח, אבל בין הבטחות למציאות זה עדיין יש פער ענק. כן. אני מקווה מאוד שזה לא רק בשבילנו, חס וחלילה, בשביל משפחות הבאות שלא יקרה, אבל עונש מוות ירתיע. לפחות אם זה לא ירתיע, אז לא יהיה להם המשך קיום לאותם מחבלים שהם ייצאו. לא יהיה להם המשך קיום להביא ילדים. וזה כל העניין של עונש מוות. וברמה האישית שלך, אתה רואה את עצמך ממשיך להיות חלק מהמאבק הזה, גם אחרי שגזר הדין הזה בעניין המחבלים שרצחו את אשתך ניתן והסיפור הסתיים? ברור, יש לנו פורום של משפחות שכולות, יחד עם הדס מזרחי, שבעלה גם נרצח בקריית 4 בערב פסח, כן. לפני 3 שנים. נלחמים על כל העניין של עונש מוות למחבלים וגירוש משפחות. אני מאמין שבסוף זה כן יהיה וזה כן יצליח. אלון, ובתוך כל המאבק הזה, המאבק המשפטי שלכם וההתייצבות שלך למשפטים, יש גם את החיים שלכם כמשפחה. איך אתה מתמודד עם המציאות הזאת שנכפתה עליך לגדל 4 בנות לבד? זה לא הכי קל. כן. זה אפילו קשה מאוד. יש לי את העזרה של ההורים שלי, יש לי את העזרה של One Family. והבנות הן ילדות בוגרות, שהן יודעות מה הן רוצות מעצמם. יש להן שמחת חיים משלהן. כן. אני לא מחסיר להן כלום. והן יודעות שצריכים להמשיך בשביל אמא. אלון נאווה, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך.
תודה אלון. תודה אמיר.